טובה. השיעור היומי תקוף ממה. סיבת ירידת הנשמה לגוף. אומר רבא יקר והחביב, שואם רבנו בעל התניא. הטעם לכך שדיבור ללא כוונה מועיל יותר מאשר כוונה ללא דיבור. אמרנו שמצוות צריכות כוונה. אבל מצוות שבדיבור כמו תפילה ותורה צריך להתאמץ שאדם מדבר, מוציא בשפתיו, שיתכוון למה שמוציא בשפתיו. אבל גם אם לא כיוון, כמו הרמב"ם כתוב בסידור ועל חלם, גם זה אויל. אם כי עדיף, נכון שיתאמץ, כן להתרכז. משום שהנשמה אינה צריכה תיקון לעצמה במצוות. הנשמה נחצבה במקום מאוד גבוה, הנשמה חלק מהשם יתברך, כמו שנאמר, כי חלק אדוני עמו, והביאו חיים הקדוש כי נשמות ישראל הם חלק השם, כמו שפירש בשירת האזין כי חלק השם עמו. הוא אומר לו, היינו נשמה שנתת ביתו עמד נפח, מתוכה נפח, מדילה נפח. נשמה שיהודי זה חלק מהשם יתברך כביכול. נשמה לא צריכה תיקון, מי צריך תיקון? הצלם צריך תיקון. הגוף, הנפש זה דבר גשמי, נשמה דבר מאוד רוחני. הממצא ביניהם, הצלם, הוא זה שזקוק לתיקון, והוא זה שצריך הרבה הרבה עזרה, עזר וסיוע. היתר לא צריכים תיקון. וזו העבודה שחשוב לסגור את הפינה הזאת, שיהודי ידע את זה. ברגע שיהודי יודע את זה, אז כל המבט שלו אחר. מי שיכנס לגיהנם זה הצלם, זה לא הנשמה. מי שיכנס לחלקו בגן עדן זה גם הצלם. מכאן זה הדרך. ועל זה צריך להתאמץ בתיקון שלו, כי הוא צריך את הבירור והוא זקוק לתיקון. וכן נאמר חלק השם, חלק אלוקו ממעל. שום הסבר לא יוכל לבר באמת את עומק המושג חלק אלוקו ממעל. גם אם נלמד תורה במשך 800 שנה, עדיין לא נצליח להשיג מהי מעלת נשמתו של יהודי. זה פשוט למעלה מהשגתנו. היחיד שיכול להבין מה זו נשמה, זה רק מי שעשה אותה. לעין הקדוש ברוך הוא. כמו שמעקי רוח מלפני הטוב, ונשמות אני עשיתי. אילו אדם היה יודע את יופי הנשמה וזוהרה, את הבוק והתואר שיש לה, היה נבהל מהנשמה שלו. לא היה מסוגל לחיות איתה רגע אחד מרוב הבושה שהייתה לו מכך, שהוא גורם לצער. רק כששם הסתיר זאת מהאדם. מכיוון שהנשמה היא כל כך גבוהה, אז בוודאי שגם לא היה מעז לחטוא איתה, אפילו לא במחשבה, בטח לא בדיבור, בטח לא במעשה. אולי נכנס לתרדה של שטות והבל של אבל העולם. ודאי שהיא לא ירדה לעולם הזה כדי לתקן את עצמה, שהרי כלל לא צריכה תיקון כמו שהסברנו. היא ירדה בתור חסד עם הצלם, בתור מנוע, וכמו, על תקן כמו מנוע, וחסד שלמת עם הצלם, לעזור לו לתקן את עצמו, היא לא צריכה תיקון. כמו שהשם לא צריך תיקון. זה חלק מהשם. נשמה של יהודי זה חלק מהשם. ולא רק שהיא לא צריכה תיקון, אלא היא כלל לא יוכל להתקלקל, כי השם שומר עליה היטב מכל משמר. בכל פעם שאדם בא לחטוא, היא פורחת ממנו. כמו שכותב ברוך חיים הקדוש, בויקרא כף בית, אומר עוד יש לך לדעת, כי המסובב מהחטא האדם, גם כן ישתנה כפי משהו בחיית האדם, כי לא דומה פגם אשר יסובב לנפש, כי פגם הרוח ושאר הדרגות, כי פגם הנפש יסובב כליונו. סוד הנפש החוטאת היא תמות, אבל פגם הרוח אפילו יסובב אל הכתמים ונגעים יחשב פגם גדול. ולזה יצווה השם עליו, והרוח תשווה אל אלוהים אשר נתנה. ודרשו רזל בשבת קופנון ביתנה לו, כמו שנתנה לך, שזולת זה נדבקים בה סריחה תומה ויסבו לגיוני הסדרה אחרה, ומנוע משוב למקום הראשון. וגם הנשמה, גם שלא יגיע כשיעור נזכר, להפחת תורה ממה שהיה חסו כלימה, כי הכל לפי המבייש ומתבייש, כמו שבו בבוקם הפי ג' וגם נשמה לנשמה, זה חיה בכלל, גם שלא יגיע האדם הפגם, ולא הפחת התורה, אלא שיסובב ושתצא ממנו שלא כרצונה, כמו שאמרו בתיקונים, תיקון עין, קפקפדה אלה, תעמוד א', לא ינה לצאתי כל אב, ושמדבר כתוב ממי שיש לו נשמה לנשמה, וכשבא האדם ידי החיית, מסתלק את הנשמה הקדושה, שלא ינה לאב, בסילוקה זה תקפיד עליו, כפי רחמה על אתה, על מה זה דומה, למחסה מלך בביתו, וחזור ומגרשו. לכן זה פגיעה קשה.
לכן קשה אחר כך להחזיר את זה, לכן צריך לעשות הכל לתשובה שלמה. תשובה שלמה, שזה זה בדעת השם מזכה לתקן הכל, ולקרבת השם חזרה. לא לאבד את האור. אם כן למה נשמע אדם, והוא מעלתה, ועולמנו השפל. לקחה מישהי בעלתניה, שהנשמה ירדה לעולם הזה, רק בשביל להמשיך אור, להוריד לעולם הזה, את האור האלוקי של השם יתברך. וידי כך לתקן את נפש החיולים לגוף. הנשמה הקדושה ירדה לעולם הזה כדי לעזור לגוף האחור ולנפש הבהמית, ששוכנת בתוך דמו, להשתקם ממצב העגום ולעלות גם אותם אל הקדושה. מטבעו של הגוף נמשך התאוות, חומריות, שוקע בהם. פעם תאוות האכילה, פעם תאוות ממון, פעם תאוות העריות, פעם תאוות כבוד, וכן כל כך יוצא בזה. אבל על ידי שאדם מקבל לבוא למלכות שמיים, עול תורה, קדושה, ודרך השם, דרך ארץ, מתחיל לזכך את הנפש, מתחיל לגלות את האור האלוקי שבקרבו, ואז השתבח שמו, מתחיל למתן את כל התגובות שלו. כשאדם מתחיל לרדוף אחרי התאוות, הכל מסתבך. גם מצורך לפגוע באנשים, מסלק אותם מדרכו, שלאפילו לא להשיג תאוותו, הוא לא יסס לעשות זה. כמו הפוליטיקאים. כמו שכתב הגאון רבי אלחנן וסרמן, בקובץ מאמרים ואיגרות, ערך יראת שמיים. שהאדם מטבעו חיה רע, מסוכנת הרבה יותר מכל בעלי החיים הטורפים, שמלחים בחיק הטבע. גם הרי מלך החיות טורף, רק בגלל שהוא רעב. ולשהוא סבע, הוא לא טורף. ואילו אדם שלא תיקן את מידותיו הרעות, לעולם לא מפסיק לטרוף. הוא טורף אנשים, טורף כל מי שבדרך. כל תפקיד האדם בעולם הזה הוא לעדן את החיה הרעה שבקרבו, לרסן את מידותיו הרעות, להפוך את עצמו לאדם נעים הליכות, בעל מידות טובות ועדינות. לכן מי שיודע בעצמו שמידותיו עדיין לא מתוקנות, לא יוכל, לא ישן, לא יעבוד, עד שיראה. מה הוא יכול לעשות בנידון הזה כדי לתקן את הנפש שלו, לתקן את המידות שלו. אדם חייב לעבוד על עצמו. כמו אדם יבקש ברכה לתיקון המידות, זה לא עובד ככה, או ברכה ליראת שמיים, זה לא עובד. זה, למה זה דומה? כמו אמרתי לכם פעם, אדם יבוא, יגיד הרב תני ברכה שאני אסבע. אתה רוצה להיות סבע לך למסעדה, שים 300 שקל בקופה, שתחול לך שולחן, אחרי שעה אני מאמין לך שאתה סבא. אבל פה זה לא עובד ברכה, צריך לפתוח שולחן ונעבוד. אבל אותו דבר ככה. תיקון המידות זה רק עבודה עצמית. יראת שמיים זה לא בא מהשמיים. זה רק עבודה ועמל והגיע. אותו דבר גם תיקון הנפש. אלה דברים שלא הולך לברכה. אותו דבר גם אני לא מאמין בברכה לשלום בית. למה? כאילו זה שיש בכלל ויכוח בבית זה כבר סריטה. הוא לא עובד בזה ברכה. איך תשקיע? מי שמשקיע בבית, אף פעם לא בעיה בבית. מי שלא משקיע, חושב שזה גדל לבד, אז יש בעיות. זה אותו דבר. יש דברים שרק עמל והגיע יפתרו את הבעיות. בפרט בתיקון מידות. תיקון מידות זה עמל קשה מאוד. זה הגיע גדולה מאוד. היה גאון רבי ישראל סלנטר, היה אומר, קל יותר לסיים כל השס, לימוד השס כולו בעיון, מלתקן מידה אחת כמו שצריך. לא מאוד נעליו. אבל אומר רבא לפנות מתוכו את השפעת המידות הרעות, זה חוק בעלי עבור, כולם חייבים לעשות זה. מי שלא עושה בתיקון מידותיו, אז למה לא בכלל חיים? זה לשון חריפה מדי. איננו מדברים דווקא על אנשים שחוקים מתורה מצוות. מדברים על בני תורה, תמיד חכמים, גדולים. דווקא אצלם, המציאות הזאת הרבה יותר יכולה להיות, לפעמים גם בדיוטה התחתונה יותר. מצד אחד לבני תורה, החוכמה שהם לומדים מאירה את הפנים שלהם, מצד שני חסר להם קדושה, מידות טובות, אמונה בקדוש ברוך הוא וכדומה. הדוגמה הטובה ביותר לכך היא דואג ואחיתופל. דואג ואחיתופל לא היו אנשים חסרי דעה, היו גדולי חכמי ישראל שבדורם. כמו שאמר להם, יהיה ספר, יהיה שוקל, יהיה ספר את המגדלים. הוא מפרש את הגמרא בחגיגת התורה, שדואג ואחיתופל סופרים כל האותיות שבתורה, ושוקלים קלים וחמורים שבתורה. שונים 300 הלכות מגדל פורח באוויר, סוגיות עמוקות מאוד מסכת העלות. שאול המלך שהם שכמו ומעלה, הם בטל דעתו בפני דעתו של דואג האדומי. כמו כן, בנוגע לאחיתופל,
עם ישראל, בכלל גם דוד המלך, תייחסו לצדיו של אחיתופל כמו שמישהו מקבל עצה מהקדוש ברוך הוא ישירות. הצעת אחיתופל אשר יעץ בהם הם כאיש אשר ישאל בדבר האלוהים. כן, כל הצעת אחיתופל גם לדוד, גם לאבשלום. זה פסוק מפורש. בכל זאת, גם אחיתופל נמצאים בשמיים, עד עצם היום הזה, בדיוטה התחתונה ביותר, עד כדי כך שרבותינו נתניהם הקדושים מנו אותם בינינו, שאין להם חלק לעולם הבא. איך הם הגיעו לכזה מצב? אם היו מעל כל גדולי הדור שבדורם, דור של נביאים, איך הגיעו למצב שאין אפילו עולם הבא? יהודי פשוט יש לו עולם הבא ואין, אין להם עולם הבא. אמרת גמר החגיגת התורה עמוד ונתינה הייתה בליבם. הלב שלהם לא היה נקי וטהור, היה להם לב שחור. לב מלא קנאה, מלא שנאה, מלא תחרות, מלא עוינות, מלא צרות עין. לכן הקדוש ברוך הוא לא רצה אותם לידו. כיוון שהקדוש ברוך הוא חפץ בליבו של האדם. אם הלב שהאדם נקי, השם רוצה אותו. אם הלב שהאדם לא נקי ולא טהור, הקדוש ברוך הוא מסלק אותו מעל פניו. כמו שאמרו בסנה נדרים כופר חמן, נעלי בא ביי. הקדוש ברוך הוא רוצה כוונת הלב, לימוד תורה. ואדונה יראה ללבב, לב נקי וטהור. זה משמח את השם. אחרי שרבי יוחנן מזכאי אמר לתלמידיו, צור איזו דרך אשר שידבק באדם, לעזר בן ערך אמר לב טוב, אמר להם רבי יוחנן מזכאי, אמר לי דברי בלעזר, בן ערך דבריכם, שבכלל דבריו, דבריכם, רבי יוחנן מזכאי השיג לעומק, איזה נזק חמור עשו, איזה נזק עשו, דייג ואחיתופל, בגלל שלא להם לב טוב, ללב רע, לכן נחליט שהדבר הכי חשוב, זה לב טוב. לצערנו אומר הבא הרבה בני תורה, לא ש... אינם זוכים שדור ההמשך שלהם המשיכו בדרך התורה. למה מסכן הבנים שלהם נעקרו מהתורה? זה ממש מצער, חושב שמה יהיה לא תהיה. פני שתינה איתה בליבם. הלב שלהם לב שחור. לכן הקדוש ברוך הוא הפסיק לסייע אליהם מהשמיים, שבני מאחרים יזכו גם הם להיות בני תורה. מצד שני הם מציינו דבר מבהיל. הגמרא מספרת בעבודה זר י"ז. ידיע אחד בשם מנזר בן דורדיה. שהיה לו יצר מאוד גדול, בפרט בענייני העריות. כל משהו, יש בעיות ממש, היה לו לב, יצר קשה מאוד. ונודע שיש מבליה מזה שקצה אחת. לא היסס, נסע כמה חודשים, הפליג שלמה העתק להגיע אליה. תוך כדי העבירה היא פלטה שהיא שמעה שאצל עם ישראל יש מושג תשובה. אבל האדם קולקל כמו, שהוא כל כך התאמץ בשביל המעשה בהמה הזה, היא לא מאמינה שיש לו תיקון. והוא שמע אותה אומרת ככה, אז זלגו עיניו דמעות. והלב שלו נשבר לאלף שברים. מרוב הזעזוע, שהוא חשב שלא יוכל להשיג תיקון, הוא ישב ויצא משם, טמן את הראש שלו בין ברכיו וגע בבכייה, שעות, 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 ביקש מערים גבוהות, שמיים, ארץ, מכל העולם משוקר של הרחמים. עד שמרוב צער יצא נשמתו. בתור רגע שיצא מנשמתו, אז יצא בת קול בשמיים ואמרה, שרבי אלעזר בן דורדיה, מזמן אחר העולם הבא. רבי יהודה הנשיא היה בקצה אחר של העולם, אז השמה שמכריזים בשמיים, רבי אלעזר בן דורדיה, מזמן אחר העולם הבא, כולם מתפלא איך זה ייתכן. כאילו את מעשיו, שפרוס מאוד בעריות, היה שיקס, שוקץ. אבל אחרי שהתברר להם שאותה אישה תמיה, היא הוראת ליבו, בעשה תשובה שלמה, הייתה שקוע ב-50 שערי תומה, למרות שעשה כל הברות החמורות שבתורה, תוך תוך היה ללב טוב. משום כך היו לו הרחמים גדלים על עזר בן דודיה, שהולך ושוקע בתומה, מתוך אותם הרחמים הוכיחו אותו. כי מה שנעשתה זה בלב טוב דברי אסור עליו רושם גדול. המסקנה שאומר רבא מכאן, שכאשר ליבו של אדם הוא לב טוב, גם מעשיו קשים ביותר, הוא הרבה יותר קרוב להשם, ממי שלומד תורה מקיים מצוות אבל ליבו רע. לכן צריך לעסוק ללמוד תורה מתוך טהרת הלב. שמו הלב לבן. לב לבן, לב נקי, לב טהור. לכן גם שמסיקה אותך להחזיק. ישיבה, כולל, מוסדות, מפעל חסד, אתה רוצה להרבות בתורה, תשים לב, קודם כל שמי שאתה מקבל שיהיה בעל לב טוב, מידות טובות, אם יש אתה בודק את הכישרון ואת ה-IQ, תסתכל איזה מידות טובות יש, מה המידות של האדם.
כדי שלא תלמד תורה תלמידים שאינם מגונים. רוצה לך למסור שיעור, קודם כל תבדוק מי נמצא בשיעור. אל תמסור דברי תורה, אנשים שיש להם לב רע. לכן אסור למסור שיעור בכל מקום, שאנשים שעשויים, משתמשים דברי תורה להילחם, נגד זה שמלמד אותם. יש להם כוח לגרום לזה שמלמד אותם לרדת לתאומות. לכן מה עושים? לא עושים עד שבודקים את השטח. הדרך שאמרו בגמרא, זקני ירושלים ביישובים מסעודה, עד שלעדים הם מסב עמם, לא חותמים בשטר, עד שלעדים יחותם איתם. כי זה מפתח של הכל, שלא להתערבב עם האנשים לא טובים. כתוב שמה, העולם אומר, לא כתוב. מי שישן עם כלבים קם, קרציות. הרמב״ם כתב ללכות דעות, דרך האדם להיות נמשך בדעותיו, במידותיו ודעותיו אחר סביבותו. שמעתם עוד פעם, שונה רמב״ם, דרך האדם להיות נמשך במידותיו ודעותיו אחר סביבותו. דרכו של האדם למשך אחרי הסביבה, אז אדם מי ינצל את הזמן, ידאג שיהיה לו סביבה טובה. אם יימצא בסביבה של בני עלייה, יום אחד גם יהיה בני עלייה. אם הוא יימצא בסביבה של אנשי רחוב, בשוק, אז שלא יצפה להיות אחרת בהם, הוא יהיה גם כמו השוק. כי זה הסביבה של האדם, אדם ימצא את עצמו תמיד בין תמידי חכמים וצדיקים. יום אחד גם הוא יהיה שם. אדם חייב לשאוף לזה, מה לעשות? אם אדם לא ישאף הוא להגיע לזה. מסקנות של השיעור שלהם. אין לנו שום ידע ושום מושג מהקה וגודלה של נשמה הקדושה. למה שחלק מה שאין ברך מלבד, מה שהקדוש ברוך הוא בעצמו ברא אותו, ורק הוא יודע את מעלתה. אם אדם יודע את מעלתה של הנשמה, בטח שלא יכל אפילו לחטוא איתה גם לא במחשבה אף פעם. ואדם מבין כמה צער יכול לגרום לה כל טעות שהוא עושה, לכן היזהר אלף עדות. בית הנשמה הקדושה ירדה לעולם הזה כדי לעזור לגוף ולנפש בהמית, לעזור לצלם לתקן את עצמם ולהעיר אותם. להעיר, לעורר אותם, לעורר וגם להעיר באורו. וזאת הידה שנמנעים ממשיכה של כל מיני תאוות חומריות. וגם מסקנה נוספת, אדם שיש לו מידות רעות, מסוכן יותר מחיי רעם, פני ששום דבר בעולם לא יכול לעצור אותו מלהזיק לאחרים. לכן מי שבא עם מידות כאלו, צריך להפסיק את כל שטף החיים, קודם כל לקחת את החופשה כמה חודשים, עבוד התיקון הנפש, תיקון המידות, ואז לחזור לחברה מתוקנים. הדברים אמורים גם לבני תורה, משום שכאשר אדם לומד תורה ומידותיו לא מתוקנות, יכול לאבד את כל עולמו ולהגיע עד יותר תחתונה. כך קיבלנו מהרבותות משם החזון איש. שצריך ממש להיזהר. התורה נאמר, רואי כל צמא לכל המים, מים מצמיחים כל תומה. מה מגדלים? מה שתשים? אם תשים זרעים של תפוח, יצא חקל תפוחים קדשים. אם תעשה קוצים מדרדרים, אז יצא ברקנים. כי מה הם יגדלו? מה שיש בך? אם אדם יש בו מידות טובות, אז יגדלו, אילן גדול וקדוש. אם יהיו מידות לא טובות, אז יתקן משהו אחר. כל מה שקדוש ברוך הוא חפץ מהאדם זה של עמדות טובות, בעיקר לב טוב. לב טוב, הלב טוב הוא כולל את כל עמדות הטובות. כאשר האדם מחפש אנשים שבסביבתו, מחפש אנשים שיהיה להם לב טוב, ואני מוסיף לכם גם עין טובה. כשיש לב טוב ועין טובה, כל טוב, ישתבח שמו לנו. אדם רוצה ללמד תורה לאנשים, תחפש אנשים לב טוב. לב טוב, הם יכילו את הכל, וגם דברים שלך ייכנסו וירדו חדר בטן, ובדעת השם יפעלו רושם גדול בכל עניינים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.